אנחנו בהרצאה מספר 11. אנחנו קצת ניכנס יותר לעומק לגבי איך עובדת ירושה, איך עובדת פריסה של פונקציות, העמסה של פונקציות, קונסטרקטורים, בסדר, אז בואו נתחיל. אז בואו נגדיר כמה הגדרות, בגדול זה דברים שראינו אותם בתרגול, אבל פחות דיברנו על המושגים בצורה פורמלית, אז שיהיה לנו יותר ברור. טיפוס של אובייקט, זה הטיפוס של הבנאי שלפיו האובייקט הזה נוצר. תמיד יש אחד כזה, אנחנו מייצרים אובייקט, הוא נוצר על ידי איזשהו קונסטרקטור יחיד, והוא קבוע והוא הולך עם האובייקט הזה מהרגע שהוא נוצר עד שהוא נמחק על ידי הגארבג' קולקטור. טיפוס של רפרנס טייפ, של משתנה שהוא מצביע, אז אנחנו מבחינים בין טיפוס סטטי לטיפוס דינמי. הטיפוס הסטטי זה הטיפוס של המצביע, כמו שהיינו מדברים עליו עד היום. הטיפוס הדינמי זה הטיפוס שעליו הוא מסתכל, בסדר? האובייקט שעליו הוא מצביע. אז אלה שתי הגדרות. והטיפוס הדינמי חייב להיות איזושהי נגזרת, כלומר איזשהו סאב-טייפ של הטיפוס הסטטי. לדוגמה, יש לנו כאן משולש ומשולש שווה צלעות, אז משולש זה הטיפוס הסטטי של המשתנה T, והאובייקט שאין לו באמת שם, פשוט מישהו בזיכרון ש-T מסתכל עליו, והטיפוס שלו זה משתנה, זה משולש שווה צלעות. אוקיי. דוגמה, בסדר, פחות או יותר אותו דבר, רק נציין פה עוד כמה מושגים. אז יש לנו, אנחנו מצהירים על אקווי, שזה מצביע מסוג משולש וצלעות. אנחנו מייצרים אובייקט מסוג משולש וצלעות, יש פה התאמה מלאה בין הטיפוס הסטטי והטיפוס הסטטי לדינמי. ואז פה שורה שנייה אנחנו מייצרים טריינגל T שווה לאקווי. אז מה עשינו פה? יצרנו עוד מצביע, הטיפוס שלו הוא משולש רגיל, והוא מסתכל על אותו אובייקט, זה בסדר, זה קראנו לזה גם אפקסטים. אנחנו שולחים לאיזושהי פונקציה שנמצאת פה למטה, expect triangle, שמקבלת טריינגל, את אקווי. אז גם זה סוג של אפקסטים, כשאנחנו שולחים ל-expect triangle את t, זה התאמה מלאה, שולחים משולש למישהו שמצפה לקבל משולש, וכשאנחנו שולחים ל-expect equilateral את equi, זה גם התאמה מלאה, זאת אומרת שני אלה זה חילוקיות רגילות, והראשון שלנו פה expect triangle מקבל equi, זה יש פה upcasting, ו-expect equilateral מקבל t, זאת כבר בעיה, בסדר? זה downcasting, למרות ש-T יש לו טיפוס דינמי, זאת אומרת, מה זה T? בדרך כלל כשאני מדבר, אני אוהב להגיד שכשאני מדבר על T, אני מדבר על המצביע. כשאני רוצה לדבר על האובייקט, אני אגיד האובייקט ש-T מצביע עליו. אז מה שכתוב פה במסגרת זה, למרות שהאובייקט ש-T מצביע עליו, הוא מטיפוס מתאים, אוקיי? או להגיד T הוא מטיפוס דינמי מתאים. זה אותו דבר. בסדר, להגיד טיפוס דינמי זה כמו להגיד הטיפוס שהמצביע מסתכל עליו. מה שעלול לתקוף, אני רואה שבצורך העניין, האקספקט אקווי, קולטרל, זה כאילו, בצורך העניין, אני רוצה לגשת למתוד, ושבכלל לא נמצא את כאילו... נכון, באופן, כן, אפשר גם להגיד של-T הזה יכולות להיות עוד מחלקות שמרחיבות אותו, אז כשאני שולח T למישהו שמצפה לקבל משולש דווקא אקווי, כן, משולש וצלעות, אז יכול להיות שה-T הזה הוא לא באמת משולש וצלעות, אלא מישהו אחר. פונקציה אחרת, זה הבעיות שכבר ראינו אותן, לא משהו חדש. פשוט אנחנו מכירים פה את המושגים. אבל זה נותן קומפילציה או כבר כמה קומפיילות שלכם? אז יכול להיות שבאופן כללי, ברגע שכבר מדובר בשליחה לאיזושהי פונקציה וזה לא באותו סקופ, אז בוא נגיד פה הוא יכול אולי לפתור את זה, ש-T שלוש שורות לפני זה אקווי, אולי זה קומפייל, אני לא יודע, כן? אני אומר את זה רק כי אני לא רוצה להתחייב. אבל באופן כללי יש שגיאת קומפילציה, עכשיו, אוקיי, אנחנו שולחים את זה, אם רוצים שזה יהיה תקין, צריך להוסיף פה טסקינג מפורש, כן? כי אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת אם אני קורא את הצורה הזאת בפני עצמה. זה מה שהכותרת הזה, איקוואלטה, איקוואלטה,
לטרל טריינגל לפני זה. כן, לעשות לו קאסטינג לטוויוטר, אז כמובן בעייתי, אנחנו בתכנות נורמלי לא רוצים לראות, לא רוצים לראות דאם קאסטינג כזה, כן. אוקיי. אוקיי, אז קצת משחקים. string s שווה לא, מה הטיפוס הסטטי של הדבר הזה? string. מה הטיפוס הסטטי של זה? random r שווה לנעל? random. טריינגל T שווה ל-new equilateral triangle שמקבל בקונסטרקטור שלו נל, מה הטיפוס הסטטי? טריינגל, נכון, אין לנו יותר מדי, כששואלים אתם מה הטיפוס, מסתכלים על טיפוס בצד שמאל, זה פשוט התשובה, אין פה יותר מדי מה לחשוב. עכשיו, equilateral triangle על ה-T הזה, עושים לו בדיוק את זה, downcasting, סוגריים, נקודה, two string. מה הטיפוס הסטטי של הדבר הזה? טריינגל. string, אוקיי, אז טיפה מבלבל, אבל מה הדבר הזה? כל הדבר הזה הוא פונקציה שמחזירה לי אובייקט string בסופו של דבר. אוקיי, אז זה string. למה זה מבלבל? כי אין פה לפני זה את המשתנה. כן, אין פה, לא, אנחנו רק רואים כאן אובייקט שהוחזר, אבל לא שמרנו אותו בתוך משהו. אבל אם הייתי רוצה לכתוב פה משהו לפני, הייתי צריך לכתוב string s שווה. כן, או נגיד s שווה, כי יש לי פה את string. טריאנגל סוגריים סוגריים, TS שווה ניו טריאנגל 4-3. אז זה מערך דו-ממדי של טריאנגל, בסדר? TS, הדבר הזה, במקום ה-0 שווה לנעל. מה הטיפוס הסטטי של הדבר הזה? TS 0? לא, מערך של, כן. מערך חד-ממדי של טריאנגל, בסדר? כי זה האנטרי הראשון במערך הדו-ממדי. this, סתם אני אומר this, אז מה הטיפוס הסטטי של הדבר הזה? המחלקה שאנחנו בתוכה, אוקיי? המחלקה המטילה. בסדר. זה קצת, בעיקרון עוד לא ראינו תרגול, אבל מדעי המחשב יראו את זה בתרגול שאחרי, ואנחנו כבר ראינו את זה בתרגול שלפני, ש this יכולות להיות כל מיני סיטואציות, אם יש לי מחלקה גדולה ובתוכה מחלקה פנימית, אז אם אני כותב this אני מתייחס למחלקה, בסדר, כבר ראינו את זה, אז דיס יכול להיות טיפה מבלבל גם, אבל לא ניכנס לזה כרגע. אוקיי, אנחנו מוסיפים מתודה לחישוב יותר יעיל של השטח, בעצם אנחנו מוסיפים, אוקיי? מוסיפים. יש לנו equilateral triangle, extends basic triangle, יש לנו שתי מחלקות, הקונסטרקטור קיים, בסדר, לא רואים אותו, אבל הוא פה. get edge length, אבל יש לנו את הדבר הזה, איך אנחנו חושבים את זה במחלקה היורשת, סופר נקודה get max edge length. זה לא סתם לוקחים את אחת הצלעות, אנחנו יודעים שהיא, אצלנו פשוט קוראים לה אורך הצלע, כי יש רק אחת, אז אין max. ו get area, בסדר, זו המתודה שאנחנו מוסיפים, איך עושים את זה? double a שווה get edge length, ואז שורש 3 חלקי 4 כפול אורך הצלע. בסדר, אז ככה מחושבים, נוסחה יעילה לחישוב של פלסטות, לא משנה, זה לא שיעור גיאומטריה, כן, מי שעוד זוכר, פסיכומטריה זה בסדר, אוקיי, ועכשיו אנחנו עושים דבר כזה, בפונקציית מיין חיצונית, בסדר, אז אנחנו בעצם הקליינט של המחלקה הזאת עכשיו, אקווילטרל טריאנגל שווה לניו אקווילטרל טריאנגל, מייצרים לנו אובייקט כזה, טריאנגל T שווה ל אקווי, בסדר? ועכשיו אקווי נקודה get max edge length. אנחנו יודעים שיש את get max edge length, למי אנחנו קוראים? לאיזה מימוש? זה מה שהוספנו לאקווי. אין פה get max edge length, יש רק get edge length. אז כשאני מפעיל את get max edge length כאן, אז איזה מימוש קוראים לו? נכון, זה ש... טוב, צריך קצת זיכרון, בסדר? כי אנחנו מדברים על הדוגמה של האם אתה עושה אי אז, זה לא היה רשום פה קודם, אני חושב. extends basic triangle, ובasic triangle הוא extends לאבסטרקט פוליגון, אין לנו פה את זה, בסדר? אבל זה הדוגמה שראינו, לא חשוב, זה לא חשוב, הנקודה היא שיש לנו איזושהי היררכיה תירושה, אז אנחנו קוראים למי שמימש את זה בראש ההיררכיה, זה משהו שצריך לזכור. אם אתם זוכרים בתרגול, אז עשינו מין כל מיני תרגילים כאלה עם קלאס A, קלאס B, קלאס C, קלאס B, ואז אמרנו, אנחנו יורדים למטה, חוזרים למעלה, בעצם מחפשים ממי ירשתי את הפונקציה הזאת. אוקיי, זה איזשהו תרגילון כזה שעשינו שם, זה
זה מין כזה, הכי קל לזכור ככה לדעתי, אבל אפשר גם לזכור עוד מעט לפי כל מיני כללים שלי נתן. בסדר. אז המימוש של abstract polygon, משם מימשו את זה, t.getMaxEdgeLength, אם אני עכשיו מפעיל את זה ממשולש, זאת אומרת אני לא מסתכל על equi, אלא על t שעשיתי upcasting, נכון, אותו דבר, לא צריך להיות הבדל, כי בסופו של דבר לכל אובייקט, וזה משהו שאתם יכולים לזכור בכלל, ועוד שני אני לא אותו פה עוד פעם, גם אמרנו בסליחות, יש לו מין טבלה כזאת, שהוא עובד לפיה, אז מבחינת אני יודע מה הטיפוס שלי, אני יודע למה אני מפעיל, וזה לא משנה איך הסתכלו עליי, כל מישהו שמסתכל, זאת אומרת ההסתכלות רק קובעת מה מתוכי יחסו, מה אפשר יהיה להפעיל, מבחינת הממשל. אייל, מה אמרת? אני יודע מה הטיפוס שלי ומה עוד? זאת אומרת, כשאני שואל את עצמי איזו פונקציה בדיוק הולכת להיקרא, זה נקבע על ידי הטיפוס הדינמי, אוקיי? הטיפוס של האובייקט עצמו. אוקיי, אבל היה עוד משהו, טיפוס. בסדר? לא, היה עוד משהו, אמרת טיפוס והיה עוד משהו. הדבר השני הוא שהטיפוס הסטטי, כלומר הטיפוס של המצביע, הוא רק קובע מה בכלל יהיה ניתן להפעיל ומה לא, מה קיים בממשק. כאילו את הגישה. כן, בדיוק. אוקיי, תודה. אוקיי. ראינו גם שהשתמשנו בזה, זאת אומרת, הצגנו את היכולת לעשות upcasting, ובעצם הצגנו את הפולימורפיזם ככלי כדי לעשות דברים כמו הסתרת מידע, אוקיי? encapsulation. אני יכול להשתמש למשל, מה היה לנו שם, אני לא זוכר איזשהו מערך, בסדר? ואז יצרנו מצביע שהוא מערך read-only, שיש לו פשוט את הממשק בלי הפונקציות של הטיפה. ואז אני פשוט שולח את אותו מערך, אבל בטיפוס הזה, ועכשיו אי אפשר לכתוב אליו. אז עשינו שם איזה משחק כזה, אז זה אותו רעיון. אוקיי, אז equi.getArea, למה נקרא? equilateral, נכון, כי מימשנו את זה שם, זה הממוצע. אנחנו הולכים למי שמימש את זה הכי בתחתית. t.getArea. מה? יש getArea למעלה. אז יש getArea למעלה, אבל בדיוק מה שאמרתי עכשיו לפני רגע, ה-t הזאת אותו דבר, זאת אומרת זה אותו אובייקט. מה שקובע לאיזה מימוש אני קורא, זה האובייקט, זה לא מי מסתכל עליו, זה לאיזה מימוש לקרוא. מה עכשיו? equi.getEdge להם, אוקיי? לא getMax, getEdge, זאת מתודה שהוספנו ב-equilateral, זאת אומרת, מתודה שלא קיימת למעלה, קיימת רק למטה, לא, בלבדתי את עצמי, סליחה, equi, כן, equi זה עובד, אבל t.getEdge להם, זה כבר שגיאת קומפילציה, אוקיי? זה בדיוק מה שאמרתי קודם, אני פשוט לא יכול לגשת מצביע כזה למתודה הזאת. אם הייתי יכול, זאת אומרת, מה שאנחנו רואים שורה לפני, אז הייתי מקבל באמת את המימוש הזה, את המימוש שלמטה. כל דברים שעושים עליהם אוברייד. כן, בדיוק. בסדר? אז באופן כללי, אני רוצה להזכיר את הציור, כי יותר קל לזכור ציור מאשר לזכור כללים בעיניי, אז אני אוסיף פה את הציור על הלוח. משהו כזה, תגידו לי אם אתם רואים את החלק הזה בלוח או עם הזווית, מעדיף לא להזיז אתכם, אבל אם צריך להזיז אז תגידו. זה יהיה ציור מאוד אבסטרקטי, לא, אין פה יותר מדי פרטים להתמקד בהם, שחור, כן, תבנתי לתחת שחור. אז לצורך העניין יש לי מחלקה אחת, רואים את הריבוע הזה? בבית? לא ממש. משתדל. אולי תסובב אותנו ותשאיר אותנו כן. ככה. כן, אוקיי, אבל אז לא תראו אותי בכלל, ואז יהיה וידאו קצת משם, אבל איך שאתם רוצים. נראה לי תצייר יותר, כן, לפה, כן. אז יש לי ריבוע אחד, ריבוע שני מתחתיו, אני מקריא את הציור כדי שגם אם לא רואים זה יהיה, אני עושה את הלוח נגיש גם, שיעמוד בתקני הנגישות. אז יש לי פה את, נגיד נקרא לזה המחלקה A, זאת המחלקה B, זאת המחלקה C, זאת יורשת מזאת, זאת יורשת מזאת, נגיד שיש פה עוד אחד, בסדר, D למטה, אוקיי, ארבע ירושות כאלה, ופה יש נגיד את המתודה A קטן,
B קטן, כאן יש את המתודה C קטן, D קטן, כאן יש עוד פעם A ו-C, אוקיי? וכאן יש עוד פעם B. בסדר? רואים את זה? את האותיות? A, את הקטנות. רואים, רואים הכל. בסדר. אז לצורך העניין, אם אני עכשיו כותב לעצמי משהו כמו A, A שווה ניו A, A כזה. אוקיי? מייצר לעצמי אובייקט כזה. זאת אומרת, אני... אין צורך... אני לא רוצה להיכנס אפילו לזה, אני סתם מייצר לעצמי פה מצביע שמסתכל על הדבר הזה, והוא מסתכל עליו כאילו כ-A, כי אין דרך אחרת להסתכל על ה-A הזה. אז אם אני עכשיו מפעיל את A, אני מפעיל את A, אני מפעיל את B, אני מפעיל את B. אם אני מפעיל את C או את D, אני לא יכול, אני לא קיימת פה, אוקיי? עכשיו אם אני נמצא פה ואני מסתכל כ-B, אז אני מפעיל את A, אני מפעיל את A הזאת, כי ירשתי אותה. אני מפעיל את B, אני מפעיל את B הזאת, C זה C, D זה D. מסתכל לפה, אוקיי, אז A זה לא A הזאת, זה A הזאת כי הוא דרס אותה. B זה B הזאת כי היא עברה בירושה. C זה C הזאת, כי הוא דרס את C הזאת. D זה זה, כי אין פה D, פה יש D ופה אין D, אז D הזה עבר לכאן. בסדר, אז אני אבטל על הרביעי, ומתי זה נהיה כאילו מסובך? זה נהיה מסובך כשאני אומר לעצמי, אוקיי, כתבתי משהו כמו AA שווה ניו C. כאילו אני מסתכל מפה לפה. כן, זה מין ציור כזה. אז אני מסתכל עליו כ-A. אז כשאני אפעיל את A, זה A הזה יופעל. כשאני מפעיל את B, זה B הזה יופעל. כשאני מפעיל את C, C הזה יופעל, וכשאני מפעיל את D, אני בכלל לא יכול. סליחה, וגם את C אני לא יכול. בלבלתי את עצמי לפה. אוקיי? אבל בוא נגיד, בוא נעשה כאילו אני תכננתי להגיד את זה. כשאני אם הייתי יכול להפעיל את A, אז A הזה היה מופעל. אם הייתי יכול להפעיל את B, אז B הזה היה מופעל. אם הייתי יכול להפעיל את C, אז C הזה היה מופעל. ואם הייתי יכול להפעיל את D, אז D הזה היה מופעל. בעצם, אילו הייתי יכול להפעיל כל מתודה שהיא, זה היה בדיוק כמו שהסתכלתי מכאן. זה היה מתנהג כמו CC שווה ניו C. אבל אני לא יכול, כי אני A. המצביע. אז אני יכול להפעיל אך ורק את A ואת B, אז B זה זה, ו-A זה זה, וזהו. אני לא יכול להפעיל את C הזה, ואני לא יכול להפעיל את D הזה. בסדר? אז... אבל אפשר שאלה? כן. אם אתה מצביע על A גדולה, אז איך אתה משתמש ב-A קטנה של C? זה בדיוק העניין. אני יכול להפעיל את A, כי היא בממשק, אבל מה שמופעל בפועל זה האובייקט עצמו, הוא יודע שהוא C, הוא מפעיל את המתודה שהוא דרס, זאת אומרת את המתודה הדורסת שיש לו. אתה מתחיל מלהצביע על C, לא? לא, לא, אני מייצר C ועושה לו upcasting ל-A. זאת אומרת, הסיטואציה של החץ הזה זה A, A שווה new C. אוקיי? זה בעצם מה שהחץ כזה אני מנסה לבטא באיזותו. כאילו מה שיש כאן זה הטיפוס שמצביע, מה שיש כאן זה האובייקט בפועל. זה כאילו אובייקט שמתנהג כמו C, אז יש לו את הדברים של C? כן, זה לא רק שהוא מתנהג כמו C, הוא ממש C, זה האובייקט. הוא אובייקט C. הבנתי אותך. אבל אני מסתכל עליו כ-A, אז בעצם זרקתי חלק מהיכולות, אבל לא שיניתי את האופן שבו האובייקט הזה עובד. אוקיי, והגישה תבוא מדברים של C. כן. נכון, אוקיי. מה שאת? זה דאונקאסטינג? זה לא דאונקאסטינג, זה אפקאסטינג. כי C הוא למטה, ו-A הוא למעלה. ולכן זה עובר בלי שום וורנינג או בעיית קומפילציה. בדיוק ההפך, לייצר A ולהסתכל עליו כ-C, זה דאונקאסטינג, כי זה גם לא הגיוני. כן? כי כשאני לוקח A ואני אומר, אסתכל עליו כ-C, זה לא בהכרח... זאת אומרת, כשאני אסתכל על ה-C, אז זה... אין בזה שום משמעות, הוא לא ירש משם שום דבר. אליאל, אפשר שאלה? כן. למה אתה מממש את ה-A הקטנה של C, יש לך ל-A קטנה בפני עצמה? זה כאילו יש לך שם מתודה שדרסת. זאת סיטואציה של דריסה, מתודה שדרסתי מתודה. רגע, C יורשת מ-A או A יורשת מ-C? A זו מחלקה רגילה, B extends A, C extends B ו-D extends C. אז ה... A הקטנה של ה-C
אתה אמרת שאתה רוצה לממש אותה, אז אתה תממש אותה ולא את ה-A הקטנה של A, כי זה דריסה של המתודה הזאת? מה שכתבתי פה זאת מתודה ש... ומתודות שכל מחלקה מימשה. עכשיו, אם זאת מימשה מתודה שקוראים לה-A קטנה, וזאת מימשה מתודה שקוראים לה-A קטנה, אז היא דרסה את המימוש הזה שהיה לה, היה לה-A, היא הרשה את זה מפה, אבל היא החליטה לדרוס את זה כדי להוסיף מימוש, לשנות מימוש. יכול להיות שבתוך ה-A הזאת היא קוראת לסופר נקודה A, ואז היא תלך לפה, זה בסדר. אבל כשאתה מממש את A, אתה תממש בתכלס את, את המימוש שנמצא ב-C, נכון? כשאני אממש את A הזאת, אז כן. מה השאלה כן, אותה? כן, כן. אז אתה מממש אותה, כי יש שם דריסה של המתודה המקורית. כן, אני לא, אין לי, אין לי פה שום דבר להגיד על משהו, על הקוד שכתוב שם בפנים. אני רק, כל מה שמשנה לי זה שזה מתודה עם אותו שם. אוקיי, תודה. אוקיי. נכון, הולכים להכי נמוך, אבל אז מחפשים, אם אין פה את ה... נגיד הייתי מפעיל פה את, את B, אוקיי? אז אני הולך לאובייקט, לאקטואל אובייקט, תראו את זה בתרגול, זה ממש, יש שם חטא, בדיוק מה שאני עושה פה זה בתרגול. אז אם אני מפעיל איזושהי מתודה, דבר ראשון, כאילו אני אתן לכם מתכון, או אלגוריתם, איך להחליט איזה מימוש, מה קורה. מסתכלים על הטיפוס, שואלים את עצמנו, האם אני יכול בכלל להפעיל את האובייקט הזה, על הטיפוס של המצביע. אם אפשר, הולכים בתרשים UML, בתרשים של היחסים בין המחלקות ל-Actual Object, מחפשים את המתודה. אם היא קיימת, זה מה שמופעל. אם לא, עולים אחד למעלה. ותמיד יש רק חץ אחד למעלה. אוקיי? למטה יכולים להיות כמה חיצים, אבל למעלה יש חץ אחד. אז אם אני מנסה ליצור אובייקט שהוא דתי, אז... הוא יממש את ה-A של C ולא של A? הוא לא יממש, הוא יירש. הוא יירש את ה-A של C. הוא יירש את ה-A של C, כן. הייתה עוד שאלה מהבית? כן, רציתי לשאול אם זאת תהיה שגיאת קומפילציה, כאילו אם אתה יוצר A, New C, ואז אתה מנסה נגיד לגשת ל-C, למתוד... טוב, A שווה New C, זאת אומרת בדיוק הסיטואציה שיש פה בציור? כן, מה שהדגמת כאילו. ואנסה להפעיל את מה? את המתודה... נגיד C. כן, כל מתודה שלא נמצאת פה בעיה. הוא יגיד לי, אי אפשר להפעיל את זה. אבל... זה כמו שתנסי לייצר לך, לכי עכשיו ל... לא יודע, יש לך מחלקת בול, בסדר? ותנסי להדפיס את, לא יודע, תנסי לעשות get max edge, בסדר? זה בדיוק זה. מה הקשר? אין לי את הממשק, אין לי את זה בממשק. בסדר? אוקיי, אז אני מחזיר אתכם לשם. אז איך אנחנו מפעילים את המתודות? זאת אומרת, איך זה קורה? כרגע ציירתי לכם ציור, אמרתי לכם טיפוס דינמי, טיפוס סטטי, הגדרנו כל מיני הגדרות, אבל מה קורה בפועל? אז בזמן קומפילציה, הקומפיילר מכיר רק את הטיפוס הסטטי, זאת אומרת את המשתנה, הוא רואה מה הטיפוס של המשתנה שמנסים להפעיל ממנו. אז הוא מחפש מתודה מתאימה, אוקיי? בטיפוס הזה, זאת אומרת, בדוגמה שלנו זה היה A שווה New C, הוא מחפש את זה ב-A. לא חייב שיהיה לזה מימוש, אוקיי? אז זה יכול להיות מחלקה אבסטרקטית, זה יכול להיות ממשק, זה יכול להיות, כן, הטיפוס בצד שמאל, הטיפוס של המצביע, הוא לא חייב להיות משהו שיש לו כרגע מימוש, הוא רק בודק אם זה קיים, ואם הוא לא מוצא, שגיעת קומפילציה, אוקיי? אז כתוב פה שגיעת קומפילציה, ואני זוכר איפשהו במאומם שראיתי מקרים נדירים שבהם, לא, כנראה שלא, זה תמיד יהיה שגיעת קומפילציה, אוקיי? זה תמיד יהיה שגיעת קומפילציה, אין פה משהו. זה לא כמו מה שדיברנו עליו קודם. אז כן, שגיאת קומפילציה זה בדיוק מה שאמרנו קודם. לוקחים את בול ועושים לו get max edge, לא קשור לכלום. מה קורה בזמן ריצה? בזמן ריצה, אז ה-JVM, המכונה הווירטואלית, בודקת את הטיפוס של העצם שאנחנו מצביעים עליו, מה שקראנו לו הטיפוס הדינמי. אם זה נל, זה יכול להיות נל, אז אנחנו מקבלים נל פוינטר אקספשן, שאתם מכירים היטב, סתם? כן, אין איך לחמוק מזה, והחל מאותו טיפוס ומעלה, מתחילים לבצע חיפוש, בסדר? של מה? של המימוש האחרון שיבשנו.
אוקיי? או בעצם המימוש האחרון שדרס את המימוש הזה, את המימוש שאמור להיות אצלנו. כי אנחנו יודעים שהוא קיים, הוא חייב להיות קיים. איך אנחנו יודעים שהוא חייב להיות קיים? כי זה נמצא למעלה וזה עבר קומפילציה, בדיוק. ברגע שמצאנו מימוש עוצרים, אז בעצם האלגוריתם הזה שכתוב פה, זה בדיוק חץ הזה שתיארתי לכם, לך למטה, תעלה למעלה. בסדר. אפשר לשפר את התהליך הזה, אוקיי? כי למה שזה יקרה בזמן ריצה כל פעם מחדש? אבל זה לוקח זמן. אז אנחנו נעשה את החיפוש הזה עבור כל טיפוס שיש לנו. שעבר כל טיפוס שאפשר לייצר אותו, כן? טיפוס, אני לא צריך לעשות את זה עבור החלקה אבסטרקטית, כי לא יהיה אף פעם אובייקט, כן? לא יהיה אף פעם טיפוס דינמי אבסטרקטי. תמיד מייצרים מחלקות, ומקסימום יעשו אפקאסטינג למחלקה. אז הכוונה היא פה לכל אובייקט שבוא נקרא לזה, אובייקט שיש לו קונסטרקטור, אולי, זה נראה לי הגדרה משפטית נאותה, או אובייקט שאפשר לייצר אותו, בסדר? בוא נקרא אותו דבר. אז יהיה מיפוי, טבלה, של מתודה חץ מימוש. אוקיי? יש לי שם של מתודה, ומאיפה אני לוקח את המימוש? כשמפעילים אצלי את המתודה הזאת, לאן אני הולך. וזה נקרא V-Table, או Virtual Table, או טבלה וירטואלית. אנחנו חייבים לעשות את החיפוש הזה גם ככה מתישהו, כדי לוודא שהמחלקה מתקפלת. בסדר, זה לא מבזבז לנו יותר מדי, אנחנו נעשה את זה פעם אחת, נייצר את הטבלה הזאת, ונשמור אותה עבור כל אובייקט. אז בעצם יש לנו פה חיסכון של זמן ריצה, על חשבון זיכרון. זה מין טרייד-אוף שאנחנו תמיד עושים אותו, יש הרבה אלגוריתמים שאתם יכולים לראות כדי לחסוך בזמן, אנחנו נשמור איזה טבלת זיכרון גדולה יותר. לא, אני מחלקה, זה כאילו חלק מה... מתוך המחלקה יש איזשהו... אתה יכול לחשוב על זה שה-V-Table הזה הוא נגיש סטטית עבור המחלקה. כאילו הוא קיים פעם אחת עבור המחלקה, ואפשר להגיד שאלה. אתם תראו, הוא לא יודע אם במבנה הנתונים עכשיו אתם רואים את זה בפחדם, אבל בקורס הבא, באלגוריתמים, יש המוני אלגוריתמים שאתם פשוט מייצרים זיכרון, שומרים יותר זיכרון, וחוסכים בזמן ריצה. תחום שלם של, של אלגוריתמים שנקרא תכנות דינמי. לא קשור בכלל לדבר הזה, אבל מסכים, אז תגיעו לשם. בוא תראה דוגמה. אוקיי, דוגמה. אז הנה יש לנו פה את הדוגמה שלנו, שאנחנו כאילו רצים איתה בהרצאה. אז יש לנו abstract polygon, מחלקה אבסטרקטית, שיש בה את get max edge length, ויש בה את time best, לא משנה. basic triangle, יש בו את get area to draw on, rotating triangle דורס את time best כי הוא מסתובב, וspotted rotating triangle דורס את draw on, כי הוא תפוסית נקודות. אוקיי. אז איך נראה V-Table של כל אחד, או שניים מהם, דוגמה? spotted rotating, אז הוא, אם מפעילים אצלו draw on, הוא הולך לspotted. כן? הוא הולך למימוש של עצמו, כי הוא דרס את זה. get area, אז הוא מקבל את זה מבייסיק, כן? זה הגיע מכאן, get area, כאן אין get area. get max edge length, זה הגיע מהאבסטרקט פוליגון. time past, זה הגיע מהרוטייטינג. בסדר, אז כל... ורוטייטינג הוא מקבל מבייסיק לבייסיק, מאבסטרקט ומרוטייטינג. כמובן שהוא לא יקבל מספוטט, כי הוא לא ירס אותו, הוא קיבל משם כלום. אוקיי. יש פה כאילו גם את בייסיק, אבל לא צריך להיות שום דבר עבור אבסוט פוליגון, כי אף פעם לא יהיה אבסוט פוליגון שמישהו יצר אותם. אני חושב את זה בראש, בעצם מה שזה אומר, זה אומר שה-JVM במקום לשמור לעצמו תרשים UML גדול של כל המחלקות, הוא שומר לעצמו כמה טבלאות כאלה של כל אובייקט. שמה זה מערך? מיפוי, שאומר כאילו אתה רוצה להפעיל מתודה, כשמפעילים את... אני לא נכנס פה לקרביים של ג'אבה ואיך זה עובד, כאילו... ולא נראה קוד. טכנית, לא, כבר נראה קוד של זה, פשוט נראה... לחשוב על זה רעיונית. אתה יכול לחשוב על זה כמערך של דוגות, או... כן, לא משנה. אוקיי. חסרונות של הדבר הזה, מבחינת קריאות, קשה לדעת לכאורה מה קוד מסוים יעשה, אבל מה לעשות, זה חלק מהקוד מורכיזם, כאילו זה משהו שאני
בא ביחד, בסדר, לפעמים חייבים לשים חסרונות ויתרונות, אבל אין מה לעשות, בסדר. מבחינת יעילות, הפעלה דינמית יקרה יותר מהפעלה סטטית. זאת אומרת, אם נרצה לייצר קוד, החיפוש הזה, הפנייה לטבלה הזאת, כמה שזה יהיה יעיל, וזה זה עוד קפיצה, זה לאט יותר מאשר... זאת אומרת, יש לי פה קוד שכתוב על איזשהו משתנה, על איזשהו מצביע, תפעיל את המתודה הזאת. ואני לא יכול לקמפל את הדבר הזה כרגע. אני לא יכול להגיד כתבתי פונקציה שמקבלת משולש. הפונקציה מקבלת משולש ומפעילה איזושהי מתודה של משולש. אין לי שום יכולת לקמפל את הדבר הזה כרגע. אני יכול לקמפל אותו באיזשהו high level, מה שקראנו לו בייטקוד. אוקיי? זה מה שנעשה בפועל. אבל כדי לדעת מה אני מפעיל בתכלס, אני חייב להגיע לזמן ריצה. אני חייב להחליט בזמן ריצה, ללכת לטבלה, ואז ללכת למימוש שקימפלתי באיזשהו מקום. אז זה יקר יותר, ולכן שפת C יעילה יותר, אוקיי? כי אני יכול לעשות בין השאר דברים כאלה. אני יכול לכתוב קוד שממש מתקמפל לקוד של המכונה, זה קרוב יותר לחומרה. הדבר הזה מתרחק מהחומרה, הוא יותר מתקרב לתכנות מונחי עצמים, אוקיי? למשהו שיעזור לה. אוקיי. במקרים מסוימים, כבר בזמן קומפילציה, אנחנו יכולים לדעת שהטיפוס הדינמי הוא זהה לטיפוס הסטטי. למשל, my class שווה ל-new my class. אז אני יכול לדעת פה שזה הדבר הזה, ואז אני לא צריך לעשות הפעלה דינמית, למשל כאן, או נקודה מתוד אחד, אני יודע שמתוד אחד אני צריך ללכת ל... אני יודע לאיזה קוד אני הולך. הקומפיילר יודע את זה כבר בשלב קומפילציה, ואז הוא יעשה את זה יעיל יותר. זאת אומרת, כבר קמפל יעשה את זה יותר טוב. מאשר, הוא לא יכתוב שם לך לטבלה. הוא יכניס את הלך לטבלה הזה לתוך הקוד. אוקיי? למשל, דבר כזה, הוא לא יכול לזהות. זה בדיוק הסיטואציה שהזכרתי בעל פה לפני רגע, יש לי מתודה שמקבלת פרמטר, מי קלאס, יכול להיות שאת מי קלאס מישהו ירש, ואז שלחו לי אותו כאן. עשו לו אפקאסטים ושלחו אותו כאן. ואז אין לי מושג איזה קוד אמור לרוץ עכשיו. אוקיי? זאת לא הבטחה שלי, אז אני לא יכול, אני לא אעשה חידון עכשיו. אבל יש סוגי מתודות או קריאות שתמיד נעשה להן לינק, זה נקרא לינק, תהליך הזה, לינקג', לינקים, אולי דיברתם על זה בקורס הקודם, תמיד נעשה להם קישור סטטי, אוקיי? אני מוכן לתת לכם לנחש, אבל אני לא מתחייב על הפרעה שלנו כפיינל. אוקיי, פיינל, נכון, כי פיינל אתה יודע שאי אפשר יהיה לדרוס. מה עוד? זה סתם ניחוש, כן? לכיף שלכם, אני טוב, הורדתי לכם את המוטיבציה ואז אני אומר לכם תנשו, אז לא משנה. בסדר. אז קודם כל, יש לנו פה קישור סטטי, אז אמור להזכיר לכם שיש מתודות סטטיות. אז זאת הרשימה המלאה. האמת שאני לא יכול לתת פרס כזה, כי אתם יכולים להוריד את המצגת מראש להזכיר מה. בסדר. כולי יודעים שיש מתודות פרס. כן, אבל מי שיש לו את המצגת בלייב בבית, עליכם אני יכול כאילו לראות, אה, אין פה אף אחד עם מחשב. אבל בבית הם יושבים עם מחשבים, אז קשה להזכיר. טוב. אוקיי, מתודות מחלקה, בניגוד למתודות של אובייקט, כן, מתודות סטטיות, מה שקראנו לזה, תמיד זה יהיה אותה מתודה, אוקיי? זאת אומרת, כשאני מפעיל מתודה סטטית, אני יודע איזה קוד זה יהיה. והלינקג', הקישור של בזמן קומפילציה, יהיה קישור סטטי. יש לדרוס מחלקה. אפשר לדרוס מתודה סטטית, אבל... תכף נראה דוגמה, זאת אומרת, גם כשתפעיל את המתודה, אם תפעיל מתודה סטטית, אז מה שקובע זה הטיפוס שמצביע, הטיפוס הסטטי, לא הטיפוס הדינמי. בסדר? עוד שנייה נראה. בסדר? נראה דוגמה של זה, אבל כרגע בוא נראה את הרשימה. אז אם ירשתי ואז אני עושה אפקאסטינג, אז למעשה אני אקבל את הרשימה למעלה? אני לא רוצה לענות על זה ככלל, אני רוצה לענות על זה כדוגמה, ואחרי זה תשאר על הכלל. שתיים, אם המחלקה היא פיינל, אי אפשר לדרוס אותה, אז אי אפשר בעצם לייצר טיפוסים נוספים שהם סאב-קלאס שלה, אז סבבה, אני יכול להחליט את כל הקריאות מהטיפוס הזה למתודות שלו, אני יכול לקמפל בצורה סטטית, לחסוך לעצמי, או שהמתודה היא מתודה סטטית, אז בסדר, אז חלק מהמחלקה היא כאילו סטטית, זה בעצם הדבר הזה, זה בעצם שתיים ושלוש אני מתכזר אותו דבר, מתודה שהיא פרייבט, אוקיי? זה משהו שהוא פנימי בתוך המחלקה. אי אפשר להפעיל את זה מבחורות, אז
מבפנים. אם אני יכול להפעיל את זה רק מבפנים, אז זה משהו שהוא לא יהיה פה פולימורפיזם או משהו כזה, זה תמיד יהיה... אני תמיד אדע מה מפעילים. כשמפעילים קונסטרקטור, אתם זוכרים שקונסטרקטור לא עובר בירושה, אוקיי? אז קונסטרקטור, וכשקוראים למשהו שהוא סופר, אז אני יודע בדיוק לאיזה סופר אני קורא, לזה שמעליי. אוקיי, אחד מעליי ב-UML, אז זה גם מאוד פשוט. אוקיי, אז בואו נראה את הדוגמאות. בסדר, בגדול 1 עד 5, זה אומר שזה לא ניתן לפריסה, הסברתי את ההיגיון של כל אחד מהסיפורים. בסדר, כאילו, למה אני יכול לעשות את זה? זה לא ניתן לדרוס, זה עוקף לפריסה, אני בעצם. למרות שדרסתי, תלך לסופר. אז אפשר לדעת סופר נדול סופר. אפשר לסופר במחלקת אהב על הסיפור. לא יודע, לא נראה על זה. לא יודע, לא יודע, לא רוצה להגיד, אבל... יכול להיות, יכול להיות שסופר, ובעצם מצביע על האהבה, נקודה סופר. אני אגיד לך, פשוט אתה לא יכול, אולי אתה לא יכול להבטיח שיהיה מישהו כזה, כן? נגיד, כאילו תמיד יש את אובג'קט למעלה, אבל נגיד אני אחד מתחת לאובג'קט. בסופר אני תמיד יכול לעשות, אבל מי אמר שאני יכול לכתוב סופר נקודה סופר? זאת אומרת, סתם החלקה שאתה מבחינתך לא כותב עליה אקסטנס בכלל, אז היא בעצם יורדת מסופר. אם תכתוב שם סופר זה ילך לאובג'קט, אבל אם תכתוב סופר נקודה סופר, לא קנית, לא בטוח שזה יעבוד על זה. לא יודע, לא יודע מה להגיד לגבי הסינטקס, אבל זה צריך להתפתח. בסדר, בכל אופן זה לא קוד ש... אוקיי, אז אנחנו, יש לנו פה דוגמה. המחלקה Animal, שיש בה את המתודה Hide, למה קוראים לה Hide? כי היא... לא, קוראים לה... הכוונה היא שהיא סטטית, בסדר, ההבדל פה הוא שהיא סטטית והיא לא סטטית. בסדר? ויש לנו את Override. פה יש לנו את Hide עוד פעם, ואת Override. עוד פעם, כן, אז פה, אז hide היא מתודה סטטית, ו-override היא מתודה רגילה, מתודת מחלקה. קראנו את זה? אוקיי, כל אחת מהן מתפיסה, אני המתודה שקוראים לי ככה, בתוך המחלקה, ככה. אוקיי, אז יוצר הדפסה חד-חד ערכית לכל פונקציה. ועכשיו אנחנו עושים דבר כזה. קליינט, זה המחלקה שפרודקט את זה, animal my animal שווה new cat. אנחנו מסתכלים כ-animal, ומייצרים קט. בסדר, אנימל זה הטיפוס הגדול יותר בירושה, כאילו הסופר פאג, אז זה בסדר מבחינת קאסטינג. ועכשיו יש לכם פה בעצם בהערה איך לא לכתוב. לא לכתוב מהי אנימל נקודה היי, למה? כי זו מתודה סטטית, אתם בטח ראיתם פה שקיבלתם את איזושהי התבחיינות מצד ה... מצד הסביבת פיתוח, אני לא זוכר אם זה אפילו ממש וורנינג של ג'אבה, אם אתם מבינים שמקבלים את זה, אבל הוא אומר, המתודה hide היא מתודה סטטית, תקרא לה in a static way. מה זה in a static way? שם המחלקה או גדולה, נקודה, המתודה. אוקיי? ואז הוא גם עושה לה כזה italics כזה, והטייה, נכון? כי אין שום היגיון לקרוא לזה דווקא דרך האובייקט הספציפי. אוקיי. אז אנחנו מפעילים את animal.hide, עכשיו מי זה animal? זה למטה, ואת myanimal.override. אוקיי, אז מה קלאס? אוקיי, the hide method in animal, זה מה שאמרת? ראשון למעלה, נכון? השני למטה, override method in cat. בסדר, זאת אומרת, כשאני מפעיל animal.hide, זה לא מעניין אותי כאילו דריסה, לא דריסה, ברור שרציתי להפעיל את animal.hide, זה מה שאמרתי, אני רוצה את המחלקה הזאת. אם לא היה לי hide בקט, אתה לא יודע אותה למעלה? אם לא היה hide בקט, כן, למה זה רלוונטי בכלל? animal.hide? animal.hide. אם היית כותב ככה בעצם, not in a static way, כאילו מפעיל את זה... אם לא הייתי, לא היה hide בקט, והיא עושה קט. קט נקודה היי, כן, אתה הולך לקט, כן. אבל אם לא היה דן נקודה היי, זה כל כך היה הולך למה. עוד פעם, אם לא היה? אם לא היה היי, זה עוד קט. פה. לא היה. כן. והייתי עושה קט נקודה היי. כן, חושב שכן. כי אתה יורש אותו. אני לא בטוח. שוב, דברים שצריך לבדוק. כל הסיטואציה צריך לבדוק, אנחנו פה מראים איזושהי דוגמה. אבל... כן, אין לי פה את זה בהמשך. הנקודה היא שגם אם היית מפעיל ככה, myanimal.hide, שmyanimal הוא, מסתכלים עליו כanimal,
אבל הוא בעצם חתול, הוא בעצם סאב קלאס, אז מה היה קורה? מה שהיה קורה, אוקיי? same action, כאילו אותו דבר. לא משנה שאתה מסתכל, כאילו כאן אל תעשו את התהליך הזה של ללכת למטה, לחזור למעלה, כי זאת מתודה סטטית. זאת מתודה סטטית, עושים ללינק סטטי, זאת אומרת עושים ללינק על בסיס הטיפוס של המצביע הזה בגלל. לא מעניין אותי בכלל מה כתוב בצד השני. מתודה סטטית. אייל, אפשר שאלה? כן. יכול להיות שזה מה שאריאל שאל, אני פשוט לא כל כך שומעת. לא הבנתי אז מה המטרה בלממש את הייד, כאילו לדרוס אותה בקט, אם אתה גם ככה לא קורא לה. כאילו, והקריאה צריכה להיות לה המתודה הסטטית של הטיפוס. אתה כאילו מאפשר לעצמך לכתוב אחר כך קט נקודה הייד. שתהיה את המתודה הסטטית הזאת גם בקט, זה באמת לא תכנות יפה כל כך, כן? לא הגיוני לדרוס מתודה סטטית, כי זה סתם מבלבל. והקריאה הסטטית להייד כאילו דרך אנימל זה כן בסדר? כי זה גם מתודה סטטית. דרך אנימל, את מדברת על השורה שלא בהערה? על השורה שמתחת להערה, כן, כי הרי אתה לא עושה את זה כי אתה לא רוצה לקרוא למתודה סטטית, אבל בשורה הזאת אתה קורא למתודה שהיא סטטית. כן, אבל אני קורא לה in a static way, אני כותב את שם המחלקה, אנימל נקודה הייד. אוקיי, הבנתי. אוקיי, yeah. אני לא קורא לדרך האובייקט שזה יהיה מוזר. דרך האובייקט אתה כאילו, אתה תשתמש במתודה הייד של האובייקט רק אם תקרא לדרך קט? כן, קט נקודה הייד. אני צריך להגיד, אוקיי. שאלה גם שאלה? כן. אבל איך זה משייך את זה למאי אנימל דווקא? זה לא משוייך, זה מתודה סטטית. אז אני לא אמורה לשייך אותה לשם אובייקט? היא פשוט מתודה שאני... זה בדיוק הרעיון של הוורנינג הזה. הוא אומר, אתה צריך לקרוא למתודה סטטית בדרך סטטית, לא בדרך לא סטטית. כלומר, אל תפעיל מתודה סטטית דרך אובייקט, כי אין לזה משמעות. המתודה הסטטית, הקומפיילר גם לא מאפשר לנו לשנות ממברים של המחלקה, נכון? בתוך מחלקה, בתוך פונקציה סטטית. פונקציה סטטית זה משהו כללי כזה. אוקיי, ובגלל שהשתמשתי בניו קט, אז זה ידע לשייך את זה לקט? בגלל שהשתמשתי בניו קט, הוא לא ישייך את זה לקט, הוא יפעיל את, תסתכלי על ההדפסה, the hide method in animal. הבנתי, אוקיי. אוקיי? סבבה. אוקיי. אז נמשיך. עכשיו אנחנו מדברים על private ו-public. אז יש לנו את free ואת public, זה private ו-public בתוך base, ויש לנו את full. אוקיי, שפו היא פאבליק בכל מקרה, והיא קוראת לפרייבט ולפאבליק. אוקיי? פו. אוקיי? עכשיו, יש לנו את סאב קלאס, שהוא מרחיב את הבייס הזה, הצהוב למעלה, הוא גם, הוא דרס גם את פרייבט וגם את פאבליק, אוקיי? ולא את פו, את פו יורש. אוקיי, ועכשיו אנחנו מייצרים לעצמנו בייס B שווה ניו סאב, זאת אומרת, אני מסתכל עליו כבייס, אבל בפועל הוא סאב, ואני מפעיל את בי נקודה פו. כלומר, את שתי הפונקציות, את הפונקציה הפרטית ואת הפונקציה הציבורית. בריף ופאב. אז מה יופעל? לא, אז מה אמרנו? מה מקושר בצורה סטטית? מתודות פרייבט. אם זה פרייבט, קישור סטטי. אז פרייבט עם בייס, פאבליק עם סאב. אוקיי? למה שפאבליק לא יהיה עם בייס? כי פאבליק דרסנו אותו. פאבליק נמצא כאן. לא, אבל אתה התחלת את פו וזה כבר נמצא למעלה, עכשיו הוא בייס מפעיל את זה של עצמו, לא? אז הוא חושב שהוא מפעיל את זה של עצמו, אבל זה כל הרעיון. זה גם מה שאמרנו שירושה יכולה להיות מבלבלת, כשדיברנו בשיעור על ירושה, אתה חושב שאתה מפעיל מתודה של עצמך, אבל בתכלס אתה מפעיל מתודה של אובייקט נמוך יותר. ואז ואם אתם זוכרים גם בהרצאה הקודמת על מיוטביליות, עבדנו מאוד מאוד קשה כדי לייצר אובייקט של מיוטבילי. אמרנו, אם אני רוצה אובייקט שלא משתנה, אני צריך לחשוש גם מהסיטואציה שמישהו ידרש אותי וישנה איזושהי מתודה, זאת אומרת, יחצין איזושהי מתודה כפאבליק, בדיוק הסיטואציה הזאת, וישנה משהו, כן? אצלי באופן פנימי, בלי שרציתי שזה יקרה. אז גם פה. אני מפעיל, אני base b שווה new sub, b נקודה פו, אז אני מפעיל את,
אני מפעיל את foo שהיא public, נכון? foo היא public, אז אני עושה את התהליך, אני הולך ל-actual object, מחפש איפה ירשתי, אבל בסדר, אין פה יותר מדי שאלה, כי יש פה רק foo אחד, אז ברור לי שזה הקוד הזה, אבל הקוד הזה עכשיו קורה, מכניס עוד פונקציה במחסנית של התוכנית, מכניס את priv private, אז הוא הולך, ואז הוא אומר, טוב, מתוך מה הופעלתי? הופעלתי מתוך מצביע שהוא בייס, אוקיי? אז אני מפעיל את זה. הוא לא יכול לדגש את priv שנמצא בסך. נכון, אוקיי? אבל הפעם שאנחנו רואים בפור... זאת אומרת, בפשטות, מה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, כאילו, אתם שואלים את עצמכם, איזה מתודה תופעל, אז אתם רואים, כתוב כאן priv, זה, שכתוב פה, באותו ריבוע. זה לא יכול להיות שום פריב אחר, אני נשאר בריבוע. אוקיי? כתוב פה פאב, בסדר, שאלה אחרת. אני הולך ועושה את החיצים שלי, כי זה פאבליק. עבור פאבליק כמו יצורים, פאבליק כמו יצורים, שני ה... זה, זה פריב. רגע, פאבליק, אין פה פאבליק. לא, נגיד. אם זה היה פאבליק, אז זה כמו זה. כן, קראנו לו פריב, הוא רק כדי להדגיש שהוא פריב. לא, לא. כן, בסדר. אז פריבט עם בייס, פאבליק עם סאב. אז גם מתודות שהן private link, linkage static. כלומר, אני יכול בזמן קומפילציה לדעת, לא שואל, זה הכי פשוט שיש, אבל זה כאילו מה שמבלבל אתכם במבחן. נראה לי, זה public, במקום private, אם עושים public, אז לא היה לו לאן לבנות. אם... פה היה public. זה public. אז הוא היה מנסה לקרות למטה, ולמטה זה private. לא, אז היינו מקבלים איזושהי בעיית קומפילציה, אתה לא יכול להקטין את הרמת חשיפה של פונקציה. כן, שאלה מהבית? כן, רציתי לשאול אם אתה יכול לחזור שוב למה הפריב הוא כן מהבייס והפאב הוא לא? הוא מהסאב כאילו? כי מתודה שהיא פרייבט, אני לא דורס, אני לא באמת דורס אותה. אוקיי, סבבה. גם לא יורש אותה, כן? סבבה, תודה. אוקיי, אז פשוט תזכרו, מתודה פרייבט, היא סאב. אני נשאר בריבוע, אני נשאר באותו קובץ, אני לא יכול לצאת החוצה, זה פרייבט, זה כל הרעיון של פרייבט. אוקיי. אז גם קומפילציה של התייחסות לממברים שלי, שדות, פילד, בתוך מחלקה, זה קורה בצורה סטטית. שדות של המחלקת הבת, הילדה, הם לא דורסים, אלא הם נוספים. על השדות שבעצם קיבלנו מהאבא, מההורה. אז יש לי public class base, protected, כן, לא private, כדי שזה יהיה פה משהו מעניין שצריך לדבר עליו, אז protected int f שווה 5, והשד, אז יש לו protected string f שווה 5. אוקיי, אותו שם, לכאורה, כאילו, בעיה, אבל לא. public void foo, עכשיו זה בתוך המחלקה הזאת, פשוט כדי שיהיה אפשר כאילו לגשת, אז base, קוראים לו b, שווה new base, sub שווה new sub, אוקיי? ו-base sub, כאילו bs שווה new sub, אז מסתכלים כ-base, אבל בפועל זה sub. אז האותיות אומרות לכם איך אני מסתכל, איך אני, ומה בפועל, איך אני מסתכל ומה בפועל. אז אני מדפיס את b, b, f, s, s, f ו-b, s, s. אוקיי? אז מזכיר לכם שדות סטטי. אז כאן כתוב base, sub, base, 5, 5, 5. בסדר? base, sub, base. כשאני אומר פה F, אני מדבר על F הזה, כשאני אומר פה F, אני מדבר על F הזה, כשאני אומר פה F, זה F. לא מעניין אותך בכלל מה כתוב פה בצד ימין, מעניין אותך הטיפוס כאן בצד שמאל. בסדר? כי אתה ניגש פה לשדות ש... כאילו למה... שנייה, אני אסביר רגע קודם כל מה הבלבול. מתי זה מבלבל כשאני ניגש לשדות? שדות אני ניגש אליהם, אם הם פרייבט אז אנחנו פרייבט, אני לא אוכל לכתוב אפילו קוד שיבלבל אותך, כי זה פרייבט. אז אני עושה את זה פרוטקטד, וכותב את הקוד פה. או שאני אעשה את השדות פאבליק, ובכלל את זה מדעתי, ואני אכתוב את זה כאילו במחלקה חיצונית. לא משנה. כשאני כותב משהו נקודה משהו, אני מדבר על הטיפוס שלו, לא מעניין אותי בכלל מה האקטואל אובג'קט, אני מקמפל את זה בצורה סטטית. מובן? שדות. אוקיי, זה שדות.
את ההמסה וירושה. אם אני עושה, בואו נזכיר, מה זה אוברלודינג? שתי מתודות עם אותו טיפוס, כלומר אותה, אותו שם, טיפוסים שונים, כן, בארגומנט. אוקיי, לא מדבר על, אוקיי, טוב, נגיד, אני נעבור על דוגמאות. אז למה אנחנו עושים דבר כזה? אוקיי? למה לי לעשות העמסת פונקציות? בדרך כלל זה לצורך נוחות, מתי זה עושה לי, מתי זה מייצר נוחיות עבורי, יש לי כמה מתודות שיש להם את אותו תפקיד ואני רוצה לתמוך בכמה טיפוסים שונים, למשל שורש של מספר שלם ושורש של מספר פלוט ושורש של מספר דאבל, אז אני רוצה שכולם יקראו SQRT, ושלא משנה מה אני מעביר, זה יקרא לקוד המתאים שיתפש, או כמה קונסטרקטורים, אוקיי? או אני רוצה לאפשר לקליינט לתת פחות פרמטרים ולהשתמש בעצם באיזשהו דיפולט שאני מגדיר. בסדר? אז למשל, int arg boolean flag, double arg boolean flag, אז אני רוצה לתמוך בשניהם, וגם אני רוצה סתם לאפשר לו להעביר רק double arg, ואני אשתמש באיזשהו דיפולט flag בעצמי, כן? זה לא חלק מהסינטקס, זה סתם שחקור. כן, אז אני אומר פה כאילו, אני... אם הוא שולח סתם בלי פלג, אז אני אשתמש בטרו, בכל סתם מה שבא לי. אחד מהם, איזשהו דיפול. מה שפה, פה יש גיאת קופילציה. אוקיי? כאילו, בין שתיהם. זה לא שזאת מייצרת גיאת קופילציה, אם זה וזאת. הכוונה היא כאילו, שלוש אלה יכולות לחיות ביחד, אבל זה וזה, יש לי פה את אותה חתימה, כאילו, אני מתחיל לקרוא מפה. overloaded, double, אחד, רק אחד כזה. אז לא מעניין אותי ערך ההחזרה. אני לא יכול להחליט לפי ערך ההחזרה, וזה אמור להיות מוכר לכם כאילו מהקורס הקודם. זה מה שאומר, ערך החזרה תופק. זה שהוא שונה. כן. אז הבעיה, כלומר, אם אני כאילו עובר על החוקים של השפה, ואני אומר, במה פגעתם? שתי מתודות עם אותו שם, עם אותה רשימת טיפוסים. אז בזה לא נחשב חלק מהחתימה של הפונקציה מבחינתי כרגע. אני אסביר רגע, למה זה בעייתי לי כקומפיילר? אני לוקח את הקוד שלך, אני מנסה לקמפייל אותו, ואני רואה שכתבת באיזשהו מקום איזשהו קריאה ל-overloaded עם דאבל. לאיזה קוד אני קורא? לזה או לזה, אני לא יודע. תגיד לי מה, לפי ערך ההחזרה אני מצפה לקבל. אני לא מסתכל על הטיפוס שלך. הקוד אקספשן לא משנה את השם של ה... לא. אוקיי, זה לא מספיק. כלומר, זאת החתימה. בסדר? בסדר. אז אוקיי, זה התזכורת, מה זה המסע. הקומפיילר מחליט עם הלרוץ, אבל מה אם נעשה דבר כזה? אוקיי? זאת אומרת, נעשה המסע עם שני טיפוסים שהם סאב-טייפ, אחד של השני. סאב-טייפ וסופר-טייפ. טריינגל ואקווילטרל טריינגל. הדוגמה שלנו. אז בוא נראה, טריינגל T שווה ניו אקוילטרל, אקוילטרל שווה ניו אקוילטרל. זאת אומרת, שניהם בפועל הם אקוילטרל, וזה מסתכל כטריינגל וזה מסתכל כאקוילטרל, אז אם אני קורא ל-overload עם T, אני קורא, אני בעצם קורא לירוק, ואם אני קורא עם זה, אני קורא לכחול סגול, לא יודע, בבית יכול להגיד לנו איזה צבע זה, מספחים את זה מקרה. בסדר. אבל אם נעשה דבר כזה, זאת אומרת, תחליף אותה, כאן זה טריינגל וזה אקוויאטר, וזה אקוויאטר וזה טריינגל, אז אגזם. בסדר? זה לא יעבוד. אקוויאטר טריינגל A, שווה ניו אה, קיצור. צריך להמיר איזה מישהו, אין דרך להחליט, וזה לא... שכן קומבינציה בסדר, הוא לא שם, נראה לי לכל מה זה. נראה לי ששתי המתודות האלה כבר לא יכולות לחיות. אחת עם השנייה, אוקיי? כי זה... זה משאב אוכל. לא, אני יכול לשלוח את טריינגל, אני יכול לעשות את זה משהו טריינגל, משהו שקולה את ה... תקחו את הקוד הזה, תריצו, תראו איזה שגיאה תקבלו. בסדר? פשוט הנקודה היא זה לא... זה אוברלוד, כאילו? עם אותו חתימה? זה פשוט בעייתי, כאילו. אני מבינה. צריך לעשות איזשהו קאסטינג, אבל כאילו מי? זה בעיה. אנחנו לא מוכנים לאפשר לראות. אוקיי,
נמשיך להגזים. יש לנו בבייס את overloaded על טריינגל, פי רגיל. המחלקה שיורשת, sub-class, extend base, אז גם overloaded triangle, זאת אומרת הוא דורס אותו, וגם overloaded על equilateral triangle, והוא לא באמת, זה לא דריסה, כן? הוא מוסיף מתודה. sub-all שווה new sub, אז זה sub ו-sub, כאילו זה מסתכלים, גם טיפוס דינמי, גם טיפוס סטטי, equilateral, equilateral, בסדר, o נקודה, overloaded, equilateral. אני מעביר לו, בעצם אני קורא לזה, אני עושה להפעיל את זה. ופה אני עושה downcasting לבייס על הדבר הזה, ומפעיל. אז מה יקרה? בוא נקרא. אני אפילו לא זוכר את הדברים האלה. כשכתוב פה המשתנה, כאילו המשתנה, זה לא המשתנה שהעברתי, זה לא הפרמטר, זה זה, זה איפה זה? הפעלתי את זה, זה O הזה, אוקיי? O שכתוב. יפה, אז מי זה O? O זה sub. אבל עכשיו O זה base. אני מסתכל על O, אוקיי? איפה O? O כאן הוא sub, כאן הוא sub, כאן הוא base. זאת אומרת, זה כמו לקחת, זה כמו שהיה כתוב פה base O, שווה new sub, בסדר? זה נראה באדום. אוקיי. אז base O שווה new sub, אני כאילו קורא את זה ככה, עם הדבר הזה. ואני רוצה להפעיל את overloaded. אז סבבה, אני חוזר למה שאמרתי קודם שם עם הציור. אני מסתכל האם יש לי בממשק overloaded. מה יש לי? רק את overloaded האדומה. אוקיי? אז זאת החתימה שהתכוונתי אליה. overloaded שמקבל triangle. כזה. אין פה overloaded שמקבל כזה. equilateral. אין פה חתימה כזאת כמו הסגולה. אז דיברתי על החתימה הזאת. עכשיו, מה actual object? האקטואל אובג'קט הוא סאב, אוקיי? האקטואל אובג'קט הוא סאב, אז אני יורד למטה ומוצא את המימוש האחרון שדרס. מי זה? הירוק. דרסתי את המתודה האדומה. אז זה דרס את זה, זה לא דרס את זה. בסדר? אז זה מה שקרה. לא משנה בכלל הפרמטר של המשולש. אז גם אני אשלח את כולה תלאר. לא קראת לפונקציה הזאת. לא קראת לפונקציה הזאת. קראת לפונקציה הזאת. האדומה. אני חושב שאתה מדלה מהכחול. כן, כן. עכשיו כשאני מסתכל על זה, זה גם פשוט לי, אבל כמו שאתה רואה, התבלבנתי. זה כאילו קורה דאונקאסטינג אוטומטית כזה? כאילו, הוא יקבל את האקסטרואטרול? זה לא דאונקאסטינג, זה אפקאסטינג, נכון? אני שולח לו משולש של צלעות, והוא מצפה לקבל משולש, זה מצוין מבחינתו. הוא צריך פחות יכולות, אז הוא עובד. אוקיי. אפשר לשאול שאלה? כן, אני רוצה רק להקריא את זה רגע, כדי לסגור את הפינה, אני קורא את זה בצורה נכונה, את מה שכתוב פה, ולא בהתבלבלות. אוקיי, אז המנגנון של ה-overloading, סטטי. כבר בזמן קומפילציה ידענו שבייס נקודה O, בייס O נקודה overloaded, זה לקרוא למתודה, כאילו לחתימה הזאת, ל-overloaded שמקבל טריינגל ולא אקווילטרל טריינגל, אוקיי? לא משנה בכלל מה אני מעביר פה, כי הדבר הזה הרי יכול להיות כל מיני דברים. עכשיו, המשתנה, כוונה היא למשתנה O שהפעלנו ממנו, הוא מטיפוס בייס, זה מה שאמרתי כבר. עכשיו, בזמן ריצה אנחנו אומרים, אוקיי, מה נפעיל בפועל? האובייקט יודע שהוא סאב. אז הוא סאב, אז הוא מפעיל את המתודה הירוקה. בסדר? שזה מה שכתוב פה. ואותו דבר עם הקריאה היא כזאת. בסדר שזה בדיוק מה שאמרתי קודם. בייס שמן יוסם, בי נקודה או לא משנה. עכשיו, כן. כשעושים אפקאסטינג, אנחנו בעצם משנים את הטיפוס הסטטי. אפקאסטינג זה הטיפוס, אני כל פעם שוכח למה קראנו סטטי ודינמי. סטטי זה כאילו השמאלי. סטטי זה השמאלי. לא, אז מה השאלה? אם אנחנו עושים אפקאסטינג, אני לא יודע אם הייתי קורא לזה ככה, כי אני לא יכול לשנות טיפוס של מצביע, את בדרך כלל מייצרת מצביע אחר. נכון? את מדברת כאן, כאילו פה.
כן, כן, אפשר להתדבר על זה ככה. את משנה את הטיפוס הסטטי, או שאת מסתכלת בצורה אחרת על האובייקט. לא, כי כאילו פה אנחנו שינינו, עשינו, הפכנו את זה לבייס, אבל אמרת שהמימוש הוא עדיין סאב, כאילו, כי זה שווה ניו סאב. את אומרת, אני משנה את הטיפוס הסטטי, אבל את לא משנה אותו לנצח. כן? את משנה אותו באופן חד פעמי בנקודה הזאת. לכן אני יותר מוצא לנכון להתייחס לזה כ... את מייצרת התייחסות חדשה על האובייקט הזה, לא שמרת אותה בתוך משתנה. הרי יכולתי להפריד את זה לשתי שורות. יכולתי לכתוב פה בייס B שווה בייס של O. ואז הייתי כאילו משנה בגרשיים את הטיפוס שלו, אבל כי לא באמת שיניתי, שמרתי את זה במקום אחר, יצרתי רפרנס חדש. הנקודה היא שכאילו, למרות שהפכנו את זה לבייס, הטיפוס הדינמי נשאר. הטיפוס הדינמי הוא, כן, הוא נשאר, הוא תמיד נשאר. זאת אומרת, הוא תמיד זוכר, כי זה הקונסטרקטור שיצא את האובייקט, והקונסטרקטור הזה הוא היה רק אחד כזה. כן, זה ניו, הניו שיצר את האובייקט, והאובייקט תמיד זוכר מי הוא. סלם, תודה. אייל? אייל? כן. אז יכולת לדייק אותי, כאילו אנחנו בעצם נשאר לנו בסוף הסאב, למרות שקראנו לבייס? הפוך, כאילו, אנחנו בעצם לקחנו את הירוק מהבייס, ולמרות זאת בעצם קיבלנו את איזה מהסאב בסוף? אני אעשה עוד פעם סדר, אני אגיד מחדש. אני... כשאני קורא לפונקציה, אוקיי? אני צריך דבר ראשון להחליט לאיזה פונקציה התכוונתי. אוקיי? את זה, עכשיו זה מאוד קל כשיש לי סיטואציה כמו שציירתי קודם על הלוח. יש פה A, יש פה B, יש פה C, אני מסתכל בצורה כזאת, כזאת, כזאת. ברגע שיש פה גם overloading, שoverloading הכוונה היא מתודות עם אותו שם. אז אני, הם עם אותו שם, הם כאילו חיות בשלום בתוך אותו, כאילו זה A מקודם, שיש פה את overloaded, וזה B שיש פה overloaded ועוד overloaded, כן? וזה מה שמבלבל אותנו, שכאילו יש פה שמות זהים לאותן פונקציות. אז אני חייב קודם כל להגיד, סבבה, אמרתי A נקודה משהו, למה התכוונתי? אז אם אמרתי פה base נקודה משהו, התכוונתי לאדומה. אם אמרתי פה B נקודה משהו, אז כבר צריך לבדוק מה העברתי, זאת אומרת, לפי מה היית אחד, לפי הפרמטר ששלחתי. בסדר? יהיה 2. אבל בדוגמה הזאת, אמרתי בייס של O, בטוח התכוונתי לה אדומה, מבחינת לאיזה פונקציה קראתי, היא היחידה שבממשק. עכשיו, אחרי שהפעלתי את האדומה, אני שואלת השאלה, אז מה אני הולך בפועל? להריץ איזה קוד, האובייקט זוכר איזה אובייקט הוא. האובייקט הוא מסוג סאב. אז אנחנו מפעילים את המתודה שדרסה את האדומה, שזאת הירוקה. בסדר? אוקיי, את יכול רק להראות למה זה מסוג סאב? כי רצינו ניו סאב, כאילו זה של O שווה לניו סאב? למה זה... למטה? מדברת על איפה, השקף הזה או השקף הקודם? אמרת עכשיו שזה מסוג סאב, בגלל זה הוא קורא את האחרון. כן, זה מסוג סאב, כי כאן בשורה הראשונה, למטה, השחורה, סאב או שווה ניו סאב. אז הוא זוכר, האו הזה יודע שהוא סאב, לכל אורך חייו. זה הטיפוס הדינמי שלו. אוקיי, תודה. אז שוב, מתנצל על הבלבול שהלך פה, אבל אני מקווה שהסברנו את זה כמה פעמים מכמה זוויות, אז אפשר יהיה לחזור ולשמוע את זה בצורות שונות. סבבה. אז יש פה קביעה, שאוברלודינג זה דבר בעיקרון, משהו שהוא רע, זה משהו שכאילו צריך להיזהר ממנו, צריך להשתמש פה, להוריד אותו למינימום, אוקיי? למה? כי... ספציפית, אפשר לעשות overloading שזה דברים שהטיפוסים הם לא כל כך קשורים, אבל ברגע שהטיפוסים עצמם גם מרחיבים אחד לשני, כמו שהיה פה, משולש, משולש וצלעות, אז זה מתחיל להיות מבלבל, הקוד מתחיל להיות לא ברור,
בסדר? הקוד מתחיל להיות קוד ש... קוד חידתי כזה, שממש מתחנן, שימו אותי במבחן, ואל תשימו אותי בפרויקט. אז כן, בסדר? זה דברים, זה קוד לא נעים לקריאה, זה קוד שבעצם צריך לדעת מה קורה פה, הטיפוס ה... בנוסף, גם הטיפוס הסטטי, גם הטיפוס הדינמי, להתייחס לכל מיני דברים, זה קשה להבין, קשה להבין מה קורה פה. עכשיו זה הזמן לגלות, עשיתי את הבלבול הזה בכוונה, אני בכלל לא הבנתי, רק רציתי להדגים לכם כמה זה מבלבל. אז בסדר, אם כל מה שאנחנו מרוויחים פה זה משהו שהוא אסתטי, אז לא כדאי לעשות את זה רק בשביל זה. בסדר, וכשיש לנו המסע שהיא להוסיף מספר שונה של פרמטרים ולא רק לשנות את הטיפוס שזה סאב-טייפ, אז זה יותר בטוח. מה לגבי קונסטרקטורים? קונסטרקטורים? טוב, זאת נושא חדש. שאלות? שוב, אני מבדר שאין שאלות על הדבר הזה. בסדר? מובן לכולם שהמסע הזאת, שזה היה רע, הייתה פה טראומה לכולנו ביחד, נפתח את איזה קבוצה תמיכה. אם בסוף הם עושים דברים מאוד טובים, ואין את זה משמעות טיפוס כזה ש... כן, אז אפשר להשתמש באיזשהו מנגנון אחר כדי להשיג את מה שמשיג המסע הזאת. היה, אני יכולה גם לשאול שאלה שנייה? כן. בעצם, לא הייתה משמעות לזה שהפכת את ה-O לבייס, מה כדי שיהיה לי ברור סופית? הולכת אחורה? לא, זה שהפכנו את ה-O לבייס, אם לא היינו הופכים את ה-O לבייס, אז היינו קוראים לסגולה. אוקיי? זאת נקודה חשובה, שמח ששאל. אם לא היינו הופכים את ה-O לבייס, כן, הנה, זה כתוב כאילו בשורה השלישית. מזל שזה כתוב. כן? אבל, בסדר, אז כאילו היינו מפעילים, כאילו, ה-overloading, אז ה-overloading היה פועל כאילו, כמו שכאילו היינו מצפים. בסדר? כן? אני, O, אני יודע שהוא מטיפוס סאב, אני מפעיל את ה-overloaded, שיש לי התלבטות, את הירוקה או את הסמולה, העברתי, משולש שרי צלעות, סבבה, אני הולך לסכולה, עכשיו הכל ברור לי, הכל פשוט לי, זה מה ש... זה כאילו לגיטימי כשאין ירושה ואין בלגן. למה פה יש בעיה? עשיתי בייס, בייס אומר, אתה הולך לאדומה, ואז עושה את התהליך של למטה למעלה ומגיע לירוקה בסדר. כי הירוקה אתה עושה את האדומה. בסדר? שמח מאוד. אבל הייתי הוא לא... הוא לא טריאנגל, הוא כאילו ה... ET הוא אקווילטרל טריאנגל, שזה בדיוק החתימה של הסגולה. נכון. אז איך הוא מפעיל את זה בכלל? כאילו זה לא מה שהוא אמור לקבל. O, תסתכלי בשורה הראשונה, הטיפוס של O הוא סאב. זה מבלבל, צריך לקרוא לו סאב S, אולי זה היה יותר ברור. לא, את זה הבנתי, פשוט לא הבנתי. בתוך ה-overloaded אתה שולח את ET, שזה מסוג אחר בכלל. ובעצם צריכה לחשוב על זה כאילו שלחתי משולש, עשיתי פה אפקאסטי. הבנתי. אוקיי, זה כאילו ששלחתי, כי הוא ספציפי יותר. אוקיי, תודה רבה. כן, סבבה. אז עכשיו הסיטואציה ברורה לנו אפילו יותר. תודה רבה על השאלה. אוקיי, אז נמשיך לקונסטרקטור. כשאנחנו מפעילים קונסטרקטור, אנחנו עושים כמה דברים, אנחנו מקצים זיכרון, נתחילים את הפרמטרים אם יש להם שורת תחול כזאת, מפעילים את הקונסטרקטור סלש קונסטרקטורים, אם צריך, ועושים השמה לשדות, זה בדרך כלל כתוב בתוך הקונסטרקטור. אוקיי, בעצם אמרתי את זה בצורה רמוזה פה, אנחנו כשהקונסטרקטור רץ, אנחנו גם קוראים לקונסטרקטורים של ההורים, הורה או כל ההורים בשרשרת אם יש וצריך לבדוק, לעקוב בזהירות אחרי מה שקורה כי אפשר לעשות השמות גם על ידי תחול, גם על ידי כמה קונסטרקטורים בדרך ומי שעשה האחרון הוא כמובן קובע, זה כל אחד משנה את מה שקרה, אז השינוי האחרון זה מה שעשיתי. אז נראה את זה פה עם איזושהי דוגמה, יש פה אנימציה נחמדה. אוקיי, כל קונסטרקטור חייב לקרוא לאחד משניים. או קונסטרקטור של האבא שלו, עם סופר, או
קונסטרקטור ריק, קונסטרקטור דיפולט קונסטרקטור, מה שקראנו לו, סופר ריק. אם אין קריאה כזאת, אז תהיה שגיאה. אוקיי? עכשיו, זה כן לגיטימי להשאיר, לא לכתוב כלום, אבל אז זה קורה אוטומטית. כאילו כתבנו סופר עם סוגריים ריקים. ואני מזכיר לכם שכל מחלקה שאתם כותבים, גם אם היא לא יורשת מאף אחד, היא יורשת מאובג'קט. אז כאילו, כתבתם קלאס בול, אז זה קלאס בול אקסטנד אובג'קט. אז יש לו סופר. רק לסופר אין. עכשיו, אני יכול להזכיר את הקונסטרקטור של סופר, כי יש עוד מנפור של שם הפרמטר, הוא קונסטרקטור, כי לא הבנתי את השאלה, עוד פעם. אני רוצה לך, אני לא אשתה לתי המפור, שמקראת בנהי הפרד המסתם, שזה כאילו כביכול הבנהי שלו. נכון. אוקיי, אז הקונסטרקטור של אובג'קט. מה הוא עושה? כן, מה הוא עושה? מקצה זיכרון, עוד שנייה אני אכנס לפרטים, כאילו, אבל בעיקרון הקונסטרקטור של אובג'קט באמת לא עושה הרבה. אבל הוא מקצה זיכרון לאובג'קט. אם לאובג'קט יש שדות, אז הוא מייצר את הזיכרון עבורה, מאתחל אותם אם צריך, עושה מה שצריך. ובקונסטרקטור של אובג'קט קוראים דברים, אני מניח. אוקיי. אם יש לנו קונסטרקטור אוברלודינג, אז אנחנו יכולים לקרוא לבנאי אחר, עם דיס, סוגריים, אוקיי? אבל בסופו של דבר זה יגיע לאיזשהו סופר. זאת אומרת, הדיס הזה שקראנו לו, הוא יקרא לסופר. הוא יקרא לדיס אחר, והוא יקרא לסופר, לא משנה, יכול להיות כל מיני סיטואציות. דיס זה קונסטרקטור שהוא לצידנו, בתוך אותה מחלקה. בתוך הקונסטרקטור. כן, אם יש קונסטרקטור אוברלודינג, אז אפשר לעשות. אוקיי, אז יש פה מין דבר כזה, נגיד אני בתוך מחלקה, קיבלתי פרמז אחד, שזה איזושהי רשימת פרמטרים מסוימת, ואני קורא לדיס עם פרם 2, אז אני בעצם קורא לקונסטרקטור אחר שנמצא בתוך אותה מחלקה, מעביר לו, הוא קורא לדיס, בסוף מישהו יקרא לסופר, אוקיי? ואותו סופר, הוא יקרא, בעצם זה הקונסטרקטור שלו, והוא כבר יעשה מה שצריך. אוקיי, אז יש פה איזה מין אלגוריתם כזה, מה בעצם קורה? מקצים זיכרון לשדות של האובייקט, שלב ראשון, ועושים השמה של אם יש שם שווה משהו. אם כתוב שווה משהו, אז זה יקרה. אחר כך קוראים לקונסטרקטור לפי ה-new שקראו לו, ואז מה קורה? bind constructor parameters, זאת אומרת, אנחנו מתייחסים למשתנים שקיבלנו, כן? יש לנו את כאילו, השמות שלהם עכשיו, אנחנו יודעים על מה אנחנו מתייחסים. אם קראו לדיס, אז קוראים רקורסיבית לדיס וקופצים לשלב 5. זה יהיה יותר ברור בציור, כן? אבל נניח שקראנו לאיזשהו דיס, ואנחנו מדלגים על 3-4 והולכים לביצוע מה שכתוב בקונסטרקטור, בעצם הקוד שבקונסטרקטור. אם לא קראנו לאיזשהו דיס בצורה מפורשת, אז אנחנו קוראים לסופר במקום, אוקיי? ואז חוץ מאשר לאובג'קט, כמו שאמרתי, כי לאובג'קט אין לו סופר לקרוא לו, ואז מפעילים את התחום של השדות ואת הקונסטרקטור. טוב, אז בואו נראה את זה בכזה ציור. אז יש לנו פה אמפלואי, יש לו שדות spring name, double salary עם התחול, ודייט, שזה איזושהי מחלקה אחרת, birthday. קונסטרקטור אמפלואי מקבל string n ו-date, date of birth, name שווה n, birth of date שווה, בסדר, השמה של שני השדות שבעצם לא עשו להם נתחול, ויש לו עוד קונסטרקטור אמפלואי שמקבל סתם string n, ואז הוא קורא לדיס עם n ו-none. זאת אומרת, זה מין דרך לאפשר לייצר את זה בלי תאריך לידה, ואז סבבה, נשים את תאריך הלידה none. אוקיי. עכשיו, יש לנו את מנג'ר שיורש מאמפלואי, יש לו department, string, אומר באיזה מחלקה הוא נמצא, או איזה מחלקה הוא מנהל, ויש לו string n וstring d. d זה ה-department, ו-n זה בעצם קורא לסופר n, כלומר לקונסטרקטור הזה. כלומר לקונסטרקטור הזה עם נאג.
בסדר? אז זה בעצם, זה די פשוט, כשמסתכלים על זה ככה, אבל פשוט בואו נראה את האלגוריתם הזה בפעולה, ותראו שהוא בעצם מאוד הגיוני, כאילו אין פה, חופש לדבר, הקוד פשוט, כן. אז קודם כל תזכור את extends object, אז כאילו הוספנו את זה פה, זה לא היה פה, ויש לנו פה, לא חייב, אבל זה כאילו כתוב, כן? כן, בדיוק. אז כאילו כתוב פה extends object, כאילו כתוב פה סופר, בסדר? כי לא כתוב, אוקיי. והנה איך נראה האובג'קט, יש לו קונסטרקטור אובג'קט. אוקיי. אז בואו נראה מה קורה. כשכתבנו מנג'ר M שווה ניו מנג'ר עם ג'ו סמית וסטייטס. אז ג'ו סמית זה ה-N, זאת אומרת השם שלו, שיגיע בסוף לניים כאן. והדבר השני, מה זה היה? סטייטס זה המחלקה שהוא מנהל. אוקיי? ואין לו תאריך לידה. זאת אומרת, זה לא יגיע בשום שלב לתהליך הזה. בשלב ראשון מקצים זיכרון לשדות של האובייקט והצבת את הידר רב מחדל. Name, salary, birthday ו-department. אוקיי? אז שדות אני לא דורס או משהו, אני יורש אותם ואני מוסיף עליהם. אז צריך להקצות זיכרון להכל. אז זה קורה. אוקיי, איך נראה הזיכרון? אז יש פה בצד, תזכור את איך נראה הקוד של הדברים. כולל ה-extends object, ה-implicit super הזה, אוקיי. שלב ראשון, מקצים זיכרון. אז הנה הזיכרון פה בצד למעלה. בסדר, יש להם איזשהו ערכי תודעת מחדל. אוקיי, קוראים לקונסטרקטור של מנג'ר, ג'ו סמית, סייז. הקונסטרקטור הזה פה למטה. מה קורה? N שווה לג'ו סמית, T שווה לסייל. זאת אומרת, יש לנו את המשתנים המקומיים של הקונסטרקטור הזה. N קריאה ל-this, אז אנחנו הולכים כאילו לשלב 5 באלגוריתם הזה שהיה לנו. לא 5, סליחה, לשלב... שלוש. נכון, אם יש קריאה ל-this הולכים ל-5. N קריאה ל-this הולכים ל-3. אז אנחנו עושים, קוראים לסופר עם N, נכון? כי זה מה שכתוב פה. Execute body. בסדר? 5, execute body. אז מה זה, מה כתוב בבודי? סופר N, ודפרמנט שווה D. אז קוראים לסופר N, נכנסים עוד פנימה, עושים קונסטרקטור פרמטר שלו, אז N זה ג'ו סמית שהעברנו לו, ובסדר, השני זה... ועכשיו אנחנו קוראים ל-this and null פה, אוקיי? בכל הזה. אז עוד כניסה פנימה, הפרמטרים של הקונסטרקטור הזה זה n, ג'ו סמית, ו-days of POP זה null, בסדר? n קריאה ל-this, אז קוראים לסופר, של אובג'קט, אוקיי? n binding, כי n פרמטרים, אין פה משתנים שצריך להכיר אותם, אין קריאה לסופר, אבל לא צריך. אז סיימנו, כאילו ביצענו את הקונסטרקטור, ביצענו את מה שכתוב בקונסטרקטור הזה, מתחילים עכשיו, אוקיי? עכשיו קורה ההתחול הזה של 150,000 שכתוב כאן, בתוך אמפלואי, אוקיי? זה השלב 4 הזה, אוקיי? אז התחלנו אותו, שמנו שם 115,000, מבטאים את הבאדי, name שווה לג'ו סמית, ודייט שווה לנעל, אז יש פה עכשיו ג'ו סמית ונעל, עכשיו מדלגים על 3-4, אוקיי? כאילו חזרנו החוצה, אנחנו פה, באיזה קונסטרקטור זה? באמפלואי, נכון? חזרנו לכחול, ו... נכון. אז דילגנו על שלבים 3-4, מבטאים את הבאדי, אין באדי באמפלואי, כן, אנחנו פה, בקונסטרקטור, בקונסטרקטור עם הכחול. אז אין מה לעשות, סיימנו, חוזרים עוד החוצה, לאן חוזרים? לקונסטרקטור של מנג'ר. אין פה התחולים מיוחדים, כן, בתוך במנג'ר, private string department, אם היה כתוב פה שווה משהו, אז עכשיו זה היה קורה, זה לא קורה, כי לא כתוב. מבטאים את הבאדי,
department שווה D, אז עכשיו יהיה כתוב פה sales. אוקיי, למעלה, ועכשיו סיימתי. אוקיי, אז לפני שאני הולך שנייה להסבר אחר כך, אני בגדול רוצה שתראו שבכל קובץ, קודם קורה ההתחול, ואחר כך הקוד של הקונסטרקטור עצמו. אז אם עשיתם איזשהו התחול כזה, 150 אלף, ואחר כך שיניתם אותו, אז כבר תבטאו על ההתחול, זה הגיוני, בסדר? ובאופן כללי, קודם קורה הקונסטרקטור של האח, אבל אחר כך קורה הקונסטרקטור של הבן. אנחנו עושים סופר אחרי זה. מה זה סופר אחרי זה? אם היינו עושים סופר קונסטרקטור, קונסטרקטור, אתה כותב סופר. משהו, לא בהתחלה, אז... וואו. אני חושב שזה לא... אחד יותר מסוימים טוב, אני חושב שזה לא יתקפל. אני חושב שהוא לא ייתן לך. כי אתה יכול לכתוב סופר בשורה הראשונה, הרי מה בעצם הסופר הזה? כאילו, כשאתה קורא לקונסטרקטור, הוא מחזיר לך, מצביע, כאילו, לאובייקט כזה. עכשיו, איך אתה קורא בדרך כלל לקונסטרקטור? אתה כותב שם המחלקה, נגיד, פלאס, C שווה new class, אתה מייצר, זאת אומרת, אתה קורא לקונסטרקטור עם new, פה אתה קורא לקונסטרקטור עם super, עכשיו אתה לא עושה השמה לשום מקום, אתה קורא לסופר, איפה אתה עושה את זה? בתוך קונסטרקטור, אז לא תהיה לזה כל כך משמעות אם זה יהיה בסוף, כי זה חייב להיות בשורה הראשונה. תמיד הקריאה לסופר, לקונסטרקטור לסופר זה בוקר. אני פשוט רוצה לחזור רגע לקודם, זה היה עם הרבה אנימציות ש... אוקיי, הנה. אוקיי. זה השקף שאני לא רוצה לחזור אליו. הנה. בשורה הראשונה של כל בניי חייבים לקרוא אחד משניים. אם זה לא קורה, בעיה, לא יתקמפל. זאת אומרת, לא תשים שם סופר, יכניסו לך סופר בכל זאת. קומפיילר יכניס סופר כזה. דיפולט קונסטרקטור. קריאה לדיפולט קונסטרקטור. מה יקרה אם תוסיף עוד סופר בסוף? אין לי מושג. תנסה, אבל זה יהיה מוזר. כן? אז זה, באופן כללי המנגנון הזה, באופן כללי המנגנון הזה מנסה להבטיח שזה יקרה פעם אחת עבור כל אובייקט, וזה גם מה שיופיע פה עוד רגע בזה, אז נתראה את זה כל זה. אז פעם אני לא לחץ יותר מדי. אוקיי. אז זה עשר. אנחנו רוצים שכל קונסטרקטור יקרה לכל היותר פעם אחת. לא חייב שהוא יקרה בכלל, אבל לכל היותר פעם אחת בתהליך של ההתקדמות. אז אנחנו בעצם רוצים לייצר סדר כזה, בקריאות. נכון, לופים זה בעייתי. הנה, אבל כתוב פה שזה לא בונה על קורסי הסופי, אוקיי, אז אולי זה כן יעבוד, אם נכתוב ביס למטה, אולי תקרא עוד פעם לקונסטרקטור של עצמך, אז זה יהיה בעיה. אם תקרא עוד פעם לסופר, אני לא יודע, אולי הקומפילציה מונעת, אולי הקומפיילר מונע את זה ואולי לא. אין לי מושג, כי זה באמת דברים שאתה לא ממש מנסה, שאתה כותב אותם, אבל באמת זה שאלות טובות, כאילו אין לי בעיה, קחו את הרעיונות האלה ותבדקו אותם, פשוט תראו מה קורה. ואז אולי זה יסדר לכם יותר את הראש. אוקיי, אז אנחנו לא רוצים לאפשר שתי קריאות, רוצים קריאה אחת, זה מה שכתוב פה, אז לכאורה נראה שזה, כאילו מה שזה אומר, שזה כנראה לא יאפשר לקרוא אותו מסופר, אבל לא יודע, תבדוק. אנחנו רוצים להבטיח שקוראים לקונסטרקטור של האבא, זה חייב לקרות, אז זה חייב לקרות לפני שאנחנו קוראים לאיזשהו קוד אחר במחלקה של הילד, של הבן, של הבת, לא משנה, תראו לזה. כי אם אנחנו נייצר איזשהו, נאפשר יצירה של רפרנס למחלקה בלי שקראו לקונסטרקטור שלה, אז פשוט יהיה לנו שדות לא מובטלים וכל מיני דברים כאלה שאנחנו לא רוצים לאפשר אותם. ג'אווה לא מאפשר את הסיטואציה כזאת, בניגוד ל-C. פרצי אתה יכול לעשות כל מיני דברים, להצביע על... יש לך שליטה מוחלטת לגבי לאן אתה מסתכל בזיכרון. או לא. או אם יש לך מצביע, הוא חייב להצביע על משהו חוקי או על נעל. כן, אבל לא, אני לא יכול להצביע על חצי אובייקט, חצי מאותחל, מה שאתה לא מדבר. אנחנו רוצים להבטיח את השדות מאותחלים, ואנחנו רוצים להצחל את השדות פעם אחת, אז אנחנו נקרא להתחול רק בבנאי שקורא להורה, בסדר, אם באמת נעשה גם התחול וגם כאילו משנה אחר כך בתוך הקומפקטור, אז בסדר, זה ישתנה, אולי נקבל את זה איזשהו וורנינג מקומפיילר קומפקט שיש לי שזה מיותר. פעם מסיימים, בסדר?
אוקיי. יש פה מקרה, בסדר? מה שעה? וואו, אבל עזור את זה. פעם באת עזירו אותי. טוב, אז אני ממש אסיים את זה. יש לנו פה public class A. יש לנו constructor A, מקבל int ID, שאומר את ID. boolean equals AO, return this ID שווה O.ID. זאת אומרת, איך אני מחליט אם אני שווה ל-A אחר? אני A, אני בודק אם אני שווה ל-A אחר. this ID שווה ל-O.ID, לפי ID. אוקיי, מה ההתנהגות הדפולטיבית של equals אגב? האם this שווה שווה O? זאת אומרת, האם המצביעים הם אותו מצביע? בסדר? לא לפי איזשהו שדה, אלא לפי הכתובת בזיכרון. כן. אה, זה כאילו אני אכתוב פה, return this שווה שווה O. זה מימוש דפולטיבי של object. אוקיי, אנחנו יורשים את equals מ-object. טוב, אז בואו נראה מה קורה פה, מה אנחנו עושים. list A, list של aim, L, וset של aim, S. linked list והש set. אוקיי, רשימה וקבוצה. מייצרים את A ו-A1, אולי 1 ו-2, לא משנה, שני אובייקטים כאלה, new A עם 1, new A עם 1, זאת אומרת אותו ID, תוסיף אותו לרשימה, תוסיף אותו לקבוצה, את אותו A, בסדר? ב-A1 לא נגע. ואז אני אומר, אם A.equals A1, תדפיס equals. מה אמור להיות מודפס? equals, כי זה אותו ID. אם list contains A1, that piece list contains. אם S מכיל את A1, אני מזכיר לכם, הוספנו את A, לא את A1. אז that piece set contains. מה מודפס? Equals. זאת אומרת, הקבוצות לא מזהות את זה. אז גם הרשימה וגם הקבוצה. למה? אז אני אסביר. יש לנו פה A. אנחנו לא דרסנו את המתודה Equals. אנחנו הוספנו מתודת equals נוסף, עשינו overloading. המתודה equals היא, זאת אומרת, contains הזאת וזאת, משתמשות ב-object, O. זאת אומרת, מה קורה? כשאני שולח פה את A1, כאן וכאן, ב-L contains ו-S contains, זה A1, אני שולח ב- אני עושה upcasting ל-object. ואז הוא לוקח את האובייקט הזה ובודק equals איתו. אז הוא משתמש בקוד אחר, הקוד שבודק את השווה שווה. אז במקום AO זה קוד אובייקט. נכון, אוקיי? אז זאת הנקודה. בסדר, אז אני רואה שלא אמרתי פה משהו לא זה. אם היינו כותבים, משתמשים באנוטציה, כאן, על ה-equals הזה, עושים פה override כזה עם שקודל, היינו מקבלים אזהרה שאתה לא עושה override למה שאתה רוצה, אתה לא באמת דורס. אוקיי, טוב, מה עוד יש לנו פה? עשינו ניסיון פריסה, לא דרסנו, אני לא רוצה לדבר לכם יותר מדי את הזמן, באופן כללי זה די עיקרי, תראו את זה. תיקון, ככה מתקנים, public boolean equals object, ומתייחס לזה שזה object. אם this שווה לאובייקט, תחזיר true, אם אובייקט שווה לנאל, תחזיר, כאילו, תעשה משהו עם הדברים האלה, ואז תעשה איזשהו דאונקאסטינג. וזה בסדר בתוך פונקציה כזאת, שמקבלת אובייקט, ואני יודע מה אני עושה, אני מתייחס לכל המקרים. אוקיי, אני לא פוגע פה באיזשהו עיקרון של תכנות מוחי הצעה. אוקיי, תיקנו, אבל זה עובד רק עבור list, זה לא עובד עבור ה-hash set. למה set contains לא מודפס? כי הש סט משתמש במימוש של הש קוד, שאמור להיות ביחד עם איקוולס. מה הקטע של הש קוד? הוא עושה את האיקוולס יותר פשוט, חוסך השוואות של איברים. באופן כללי, איך נראה החוזה של הש קוד, האינטרפייס של הש קוד? הוא אומר דבר כזה, אם איקוולס מחזירה true, אז ההש קוד חייב להיות שווה. הש קוד זה, לא כתוב פה, זה אינט, בסדר? זה מחזיר מספר. אז אם אנחנו שווים, צריך להיות לנו אותו קוד. אם אנחנו לא שווים, אז הוא יכול להיות שווה או שונה. בסדר? לא מתחייב. אוקיי, אחרת זה היה בדיוק אותו דבר. זה היה אותו קוד, אז זה שונה קצת. למדתם כבר טבלת הש במבנה נתונים? טוב,
אז תגיעו לזה, אז זה יתחבר לכם, באופן כללי, ברגע שעשיתי את זה, אם נימשתי את השקוד, אז אני יכול לא לבדוק את איקוואץ, אני יכול לבדוק את השקוד, ואז בהסתברות די גבוהה, אני לא, אני אצדוק, כאילו אני אהיה צודק, אוקיי? וזה יהיה ב-O של אחד, זה כאילו מאוד יעיל, והקטע של זה, אז תלמדו את זה מפני נתונים את הקטע, באופן כללי מה אני יכול לעשות, למשל, מימוש אפשרי, תיקח את, נגיד שיש לי first ולאסט באיזושהי מחלקה, לא חשוב כרגע ההקשר, אז אני אחזיר, כאילו ההשקוד שלי יהיה 31 כפול הפרס, כאילו תגדיל אותו ותייצר מקום פנוי וכאילו מספיק ביטים בצד, ותחבר לזה את הלאסט, ואז יש לי כאילו שני משתנים, פרס ולאסט, אז אני אצר איזושהי קומבינציה שונה עבור כל מישהו שהוא באמת השתנה, וכשהם זהים זה יהיה אותו דבר, סתם מימוש אפשרי, עכשיו יש המון דרכים לעשות את זה, זה מימוש גרוע, תמיד להחזיר את אותו מספר, הוא יעבור קומפילציה, אבל אני לא אמור להחזיר את אותו מספר, את אותו השקוד עבור אותו קוד, עבור כל האובייקטים, כן? כי אז כולם יהיו שווים וזה לא יגיע. למרות שהוא עובר, כן? כי אנחנו, אם הם שווים הם צריכים להיות עם אותו קוד, אם הם שונים הם יכולים להיות עם אותו קוד, אבל לא חייבים, לכן זה עובר, אבל זה גרוע. טוב, לסיכום, בסדר, זה כאילו מה שעשינו היום, נחסוך לכם, לא רוצה לבזבז את זמנכם, סבבה.